רוצה לכבד את הנוכחים באולם השני. הם שאלו שאלות לגבי בוטוקס, מה ולגבי טיפול תרופתי לשלפוחית הרגיזה. אני מאחד פה לפחות כמה שאלות, מה התופעות לוואי של בוטוקס, ההזרקות או מה הטיפול התרופתי. אז לגבי טיפול התרופתי, אני חושב שאני אמרתי שצריך להתייחס לטיפול התרופתי כמו טיפול כרוני לכל מחלה. בדרך כלל זה לא טיפול כמו אופטלגינה או כמו לכאבי ראש. הטיפול הזה מתחיל לעבוד ואפשר לשפוט אותו אם הוא עובד או לא, לפחות כעבור 4-6 שבועות של נטילת הכדורים, ובמידה וזה עוזר, אז צריך לקחת את זה הרבה זמן. אנחנו מדברים לפחות על שנים. זה לא טיפול שלוקחים אותו 3 חודשים, הוא טיפול שלוקחים אותו חודש. במידה וזה עוזר, צריך לקחת אותו הרבה זמן. התופעות לוואי לבוטוקס, התופעה הכי מבייסת, בוא נגיד ככה, שזה לא עובד. ולצערי הרב, זה גם קורה, ואני אמרתי שאחוזי הצלחה הם בסביבות 60-70%. וזה, אני מקווה שאני אחדתי מספר שאלות, גם לגבי ספזמקס, שעדיין לא עוזר, אבל כפי שאמרתי, זה צריך לקחת באופן קבוע, רציף, ולשפוט אם זה עוזר או לא, לפחות כעבור 4-6 שבועות. ומה שצריך לא לשכוח, לפחות, המטרה שלנו היא לשמור על הקיים, זה קודם כל. ובמידה ואנחנו יכולים לשפר, אז לשפר.